אהלן חבר'ה, אני רובי מפריל. היום אני מסביר לכם איך להגדיר טלמטריה בשתי דקות, שזה מאוד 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 שימושי לדעתי, באמצעות, בשילוב עם נייז. אז קודם כל בואו נסתכל על הנייז ונראה מה יש לנו שם שיכול לתת לנו. בצד הזה מה שאנחנו יכולים לראות זה בעצם 3 כניסות, אוקיי? שבעצם יש לנו VBAT, יציאה לבאזר, ובעצם יציאה לטלמטריה. אם נסתכל בצד השני, אנחנו נראה שזה כתוב לנו VBAT, פלוסים ומינוסים, VBAT, באזר וטלמטריה. בעצם הנייז יכול להוציא נתוני טלמטריה שיכולים להתחבר למקלט שלנו, D4R2 לצורך העניין, וממנו אנחנו יכולים להוציא מידע לשלט, לקבל את זה בזמן אמת לשלט, כמו מצב סוללה וכדומה. בואו ניקח רחפן שמחובר. מקווה שאתם יכולים לראות. אם אתם רואים, הכבל הצהוב זה בעצם ה-VBAT, מחובר ישירות למתח סוללה. האמצעי, כמו שאמרנו, זה הבאזר. והאחרון זה בעצם הטלמטריה, שהוא מגיע מהסמארט פורט בתוך המקלט. ובעצם באמצעות החיבור הזה, ברגע שהרחפן מחומש, אז הנייז שולח את המידע ל-D4R, ה-D4R שולח את זה לשלט, כמובן בתוספת RSSI, ובעצם יש לנו אחלה של מידע בשלט, אנחנו יכולים לעשות התראות, ואנחנו תכף נראה גם איך מגדירים את זה בשלט. אוקיי, בואו נעבור לשלב הבא. חיברנו את הרחפן ל-Clean Flight, עכשיו נרוץ על מספר ההגדרות שצריך לעשות בשביל להגדיר את הטלמטריה, זה ממש פשוט. אז מה שנעשה זה נלך לפורטס, הדבר הכי צריך לעשות פה זה לשנות את הטלמטרי ל-FR Sky, נלחץ על Save and Reboot, נלך ל-Configuration, ונרד למטה, ונפעיל את טלמטרי, ובעצם פה סיימתם להגדיר את הטלמטריה, מה שצריך לעשות. ועכשיו צריך לעבור להגדרות בשלט. מה שכן, אם אתם לא מקבלים את הנתונים כמו שצריך, מה שצריך לעשות זה להיכנס ל-CLI. אתם יכולים לכתוב get telemetry, ובעצם אתם רואים כאן את הפקודה הזאת, telemetry inversion. אם אתם לא מקבלים את המידע כמו שצריך, מה שצריך לעשות זה לכתוב set, ממש כמו שכתוב למעלה, שווה ל-on, וזה אמור, זה שני עמודים האפשריים. אחרי שלחצתם את זה תלחצו על save, ובעצם המידע אמור לזרום לכם כמו שצריך. אלה שתי האופציות, מה שאני מכיר. אצלי לא הייתי צריך לעשות את האינברז'ן הזה, ואני מקבל את המידע בצורה תקינה. טוב, בואו נעבור להגדרות שלט, זה מאוד מאוד פשוט. אז אחרי שהגדרנו ב-Clean Flight שהבקר יודע להוציא טלמטריה, אנחנו נתחבר עכשיו ונקבל את כל הנתונים בזמן אמת לשלט שלנו. הזמן שאנחנו צריכים לעשות זה קודם כל לגלות את הסנסורים האפשריים. איך אנחנו עושים את זה? לחץ על מניו, לחיצה ארוכה, נלך למסך של טלמטריה. מה שאנחנו רואים פה זה בעצם את ה-RSSI, שזה כבר מגיע לנו built in, ורשימה של סנסורים. הרשימה של סנסורים זה בעצם בגלל שאני כבר עשיתי גילוי קודם. אצלכם ייתכן שלא תהיה רשימה של סנסורים. מה שצריך לעשות זה בעצם להגיע לסוף הרשימה, ויש כאן Discover New Sensors. ואיך אנחנו מגלים אותם? אחרי שהגדרנו את Clean Flight, הרחפן צריך להיות מחובר, לחמש אותו, כמו שאמרנו, הנתונים זורמים רק כשהרחפן מחומש, נחמש אותו ונלחץ על Discover New Sensors. עכשיו אני אחבר את הרחפן, ותראו שהנתונים זורמים בזמן אמת. Telemetry recovered. אוקיי. שוב, אנחנו לא רואים שום דבר. אני מחמש את הרחפן. תכף תראו שהנתונים התחילו לזרום. הופה. אז יש לנו את ויפאס. ויפאס זה בעצם מדידה של המתח, אבל בצורה אנלוגית. אין לי את החיישן הזה, אז המדידה פה היא לא הכי מדויקת. אז אנחנו נלך על סלס. סלס בעצם מודד מהכניסה של ה-VBAT את מתח הסוללה. ואנחנו יכולים לראות פה טמפרטורה, כי זה נייס 6, יש לו מד טמפרטורה, ברומטר, הדינג, גובה,
מהירות, אקסלרומטרים, RSSI כמובן. עכשיו, ברגע שיש לנו כאן את רשימת הסנסורים הזו, בעצם אנחנו יכולים לעשות איתה מה שאנחנו רוצים. זה בעצם עוד מידע שיש בשלט. אז דבר ראשון שנעשה, נרד למטה בדף של הטלמטריה, ונגדיר לנו מסך כזה נחמד. אתם יכולים להוסיף כאן בטופ בר, זה במסך הראשי, שתוכלו לראות את המתח, מתח של הסוללה. למרות שאתם עם משקפיים ואתם לא רואים, אבל זה נחמד שיש את זה על המסך. ובסקרין 1, אתם יכולים בעצם להגדיר את המידע שאתם רוצים שיהיה על המסך. לפני שאני מטיס, אני מסתכל, אני רואה שבאמת המתח הוא המתח שמתאים, ואני לא עולה עם סוללה שהיא נמוכה. אז מה ששמתי זה בעצם מסך שמחולק ל3. אנחנו יכולים לראות כאן סלס, אחר כך RSSI, heading, טיימר, מהירות, גובה וטמפרטורה. סתם בשביל הכיף. אם אתם רוצים גם אתם יכולים להכניס את זה ללוגים שזה ישמרו על הכרטיס זיכרון. זה יכול להיות נחמד. אם אתם רוצים לתחקר את הטיסה שלכם. אבל בעצם אתם יכולים לעשות גם את הדברים האלה עם בלק בוקס. אז בעצם זה המסך. בואו נראה איך הוא נראה. אם אני אצא החוצה ונלחץ ארוך, הנה זה מה שאמרתי לכם. שניתן לראות את המתח. כמובן המידע הוא לא הכי מעודכן כל עוד המרחפן לא מחומש. אם אני לוחץ עכשיו על פייג' ארוך, אני נכנס בעצם למסך של הטלמטריה שהגדרנו. אנחנו רואים פה את המתח סוללה, RSSI, מהירות. אני יכול להזיז קצת את הרחפן, נרים אותו לגובה. 5. אתם רואים שהגובה משתנה, ההדינג וכדומה. טמפרטורה. כל מיני בולשיט. דבר הבא שאנחנו נרצה לעשות זה שבעצם גברת טרניס תגיד לנו מה המתח. 16. אני אוהב את הכפתור הזה, הכפתור שחוזר, כפתור קפיצי. ככה במהלך הטיסה אני מקפיץ את הכפתור הזה ובעצם אני יכול לדעת מה המתח, איפה אני עומד, ובואו נראה איך אנחנו מגדירים את זה. בשביל להגדיר את זה אנחנו ניכנס מניו, פייג', עד שנגיע לדף של logical switches, ואנחנו נעשה פה איזשהו טריק בשביל שהטלמטריה תהיה כיפית ולא תשגע אותנו. מה הכוונה תשגע אותנו? כאשר הרחפן מנותק, אז בעצם המתח שנמדד הוא 0 וולטס. ואם אנחנו נעשה איזשהו תנאי שיבדוק כל עוד המתח גדול מ-14.2, כמו פה בשורה הראשונה, רק כשננתק את הסוללה, אנחנו נקבל התראה שהמתח נמוך מ-14.2. ואנחנו לא רוצים שזה יחזור לעצמו, אנחנו רוצים שזה יהיה אמין. אז אנחנו נעשה פה איזשהו טריק. אז קודם כל אנחנו נגדיר את L1 ואת L2. הגדרתי בכוונה 2, אחד שיהיה בטרי לואו והשני יהיה בטרי קריטיקל. שאני יודע מתי אני צריך להתחיל להתקדם לכיוון נחיתה ומתי אני חייב לנחות. אוקיי, אז איך אנחנו עושים את זה? L1, הפונקציה היא A קטן מ-X, כאשר A זה סלס ו-X זה 14.2 וולט. אוקיי, L2 אנחנו עושים את אותו דבר על סלס, שוב, עם 13.8, שזה הקריטיקל. L3 בעצם הוא יהיה התנאי מצד השני שלנו. אז אנחנו נעשה פה עכשיו ש-A גדול מ-X על סלס, כאשר המתח הוא גדול מ-0.01. כלומר, אם יש לי 0.01, זה אומר שבטוח יש לי איזה... אני בטווח הערכים, זאת אומרת שאני לא עם סוללה מנותקת, או שהרחפן שלי לא מחומש. אוקיי? ואת L4 ואת L5, זה בעצם היישום של התנאי של L1 עם L3, ואחר כך L2 עם L3. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נבחר AND, L1 ו-L3, AND L2 ו-L3. זאת אומרת שהתנאים שאנחנו נשתמש בהם יהיו L4 ו-L5. את L6 הגדרתי כל עוד A קטן מ-X, כמו שעשינו בהתחלה, אבל על המידע של ה-RSSI. זאת אומרת, אם המידע קטן, אם ה-RSSI קטן מ-55, אני אקבל התראה. ואיך אנחנו מגדירים את ההתראות? נעבור עוד דף, אנחנו נגיע ל-Special Functions. ואתם יכולים לראות פה, ב-Special Function 1, על L4, אם קיבלתי את L4, בעצם הוא קורא. מה אני רוצה לעשות? לנגן קובץ של בטרי לואו, וחוזר עליו פעם אחת. זאת אומרת, אם
הערך הוא מתחת ל-14.2, המתח סוללה, תגיד לי שזה battery low, פעם אחת. אם הגענו ל-L5, שזה 13.8, אוקיי? אני מהמדידות שלי הבנתי שזה, אם אני נוחת ב-13.8 תחת עומס הסוללה היא על 3.5 לתא. אז אני רוצה לנגן את battery critical וזה חוזר על עצמו כל 3 שניות. דבר אחרון שאני ארצה לעשות זה ברגע שאני מפליק את הכפתור, בעצם היא תגיד לנו את המתח הנוכחי עכשיו. וזה אנחנו יכולים לראות כאן בספיישל פונקשן 3. בואו נגדיר את זה ביחד. בעצם אם זה מהבהב, אני בוחר את הכפתור הרלוונטי, סימנתי אותו. אני בוחר play value ולא play track, play value ואת הערך סלס. 16.4 volts. זהו, נורא פשוט. סיימתם. יש לכם טלמטריה בשלט. ביי.